German Order of the Day. סך ספרי קבול, כנישים שער השמיים, שיוסם קבולים. חבר חיים שגדם רב מסך מול ספרי קבול. זאת אומרת, אקסר ויד, וזאת גבייזם פיני וינדר תיאו, אקסר ויד, איבא דעניון לפין צירוף השמס. צירוף השמס. צירוף השמס. זה דער שאתה מול גדריקט. זאת אומרת, אין פני קדמוינים. יו, מבייס, זה סידוע, זה החושה והקדומה, ואיזו די קבול לפין דרשוינים שתימת מדעריזל. mit der Riesel, also sehr gut, ich war gedumme, wegen Iberdinien. Ich habe Sachmann eingeschickt, das Forum von Rem, ich hoffe, der Rebbe zu erhalten. Ich habe mich nicht mehr gedrückt.